אומר בפרנסתם, על ידי צער של האחר. אומר ואנחנו לעולם לא התפרנסנו באשר ציירנו, אלא התפרנסנו זה מזה, ושמחנו זה בזה. סבא שלי היה רתח, אבא שלי חשמלאי. הוא בא לתקן לך את החשמל, אתה מבסוט, הוא מבסוט. אתה עובד באיזה מפעל, הבעל מבסוט, הבעלי, אתה מבסוט. זה שקונה מבסוט. אומר, דור שבא בו משיח, יהיה מתפרנס על צער אחרים. אתה תראה אחד מוכר סמים, מתעשר, וילדים קטנים נרקומנים, מתים מנת יתר. גמורים בבתים, ההורים בוכים על מה שנהיה מהילדים. אחד התעשר, כולם נשארו מסכנים. אחד יש לו כסף, נהיה מלווה בריבית. נותן בריבית, גומר את כולם, מחסל את כולם, רוצח את הנפשות של כולם, דואג שילדים 6, 7, 8 במשפחה, יישארו רעבים ללחם בזמן שהוא אוכל 4 סטייקים ב5,000 שקל. הוא אומר, זה יהיה הדור שבא בו משיח. יהיה אחד מתפרנס על צער אחרים, שבדור שלנו מתפרנסים ושמחים זה בזה. זה היה מגדל תותים, זה היה מגדל זה, כך תן. ככה היה. אומר, ובדור שלנו, תן, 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 ואל תיקח כלום. אומר, את אשר היו צריכים לאהוב שונאים, ואת אשר היו צריכים לשנוא אוהבים. חרדים, אברכים, אלה שעליהם עומד העולם, אלה שיושבים, לומדים, אומנותם, תורתם, אומנותם, אלה 500 מיליארד? לא! אבל בדואים, גנבים, שהשתלטו על כל המדינה, 53 מיליארד, כן. בני תורה, אברכים, בחורי ישיבה, מתוקים, צדיקים, עליהם עומד העולם, לתמוך בהם 800-900 שקל? לא. בדואים גנבים, שלא יחיו באוהל עם מרצדס בחוץ, שיהיה להם וילה. כן. הכל הפוך. מתי? מתי שיבוא מתי? אם אני הייתי אומר לכם את זה לפני 100 שנה, הייתם אומרים שאני משוגע. אם הייתם עוד לפני 50 שנה, הייתם אומרים שאני משוגע. אבל אמרתי לכם, השיעור הזה מסתמך על ראיות ועובדות של מה שנכתב ומה שנהיה ולאן עוד אפשר להגיע, אם לא נעצור את זה כאן ועכשיו אבן יהודה.